אנחנו מבצעים את הניסוי הזה במטרה לבדוק כיצד הפעלת הלחץ משפיעה על התנהגות גוף צף. במהלך הניסוי לוחצים על דופנות בקבוק מים כך שמועבר לחץ דרך המים באופן שווה לכל חלקי הנוזל, לפי חוק פסקל. וגורם לדחיסת מעט האוויר שבכלי הציפה. שינוי בנפח הגוף משפיע ישירות על כוח הציפה. התופעה הזאת מבוססת על עקרונות של לחץ נוזליים, צפיפות וכוח הציפה הפועל בנוזלים. כאשר לוחצים על דופנות הבקבוק, הצוללן שוקע. כשמשחררים את הלחץ, הוא עולה וצף. הסיבה לכך היא שבמהלך הלחיצה נפח הצוללן קטן, הוא דוחה פחות מים ולכן כוח הציפה הפועל עליו קטן. כשמשחררים את הלחץ, נפח הצוללן גדל, הוא דוחה יותר מים ולכן כוח הציפה גדל. שמנו לב שלפעמים ככל שלוחצים חזק יותר, הצוללן שקע מהר יותר. רקע תיאורטי. ניסוי הצוללן מדגים עקרונות פיזיקליים חשובים. עיקרון פסקל, הלחץ בנוזל, עובר בצורה שווה לכל הכיוונים. עקרון ארכימדס זה גוף הנמצא בתוך נוזל חווה כוח ציפה השווה למשקל הנוזל שהוא דוחה. חוק הגז האידיאלי, הלחץ על בועת האוויר דוחס אותה לפי החוק, ולכן נפח הבועה קטן. כשהנפח קטן, הצוללן דוחה פחות מים וכוח הציפה פוחת. הלחץ ההידרוסטטי משתנה גם הוא עם העומק. כשהלחיצה נפסקת, הבועה מתרחבת, נפח הצוללן גדל, כוח הציפה גובר והוא צף חזרה. יש התאמה בין התיאוריה שלמדנו לתצפיות מהניסוי. עם זאת, ייתכנו סטיות מסוימות כתוצאה מתנאים לא אידיאליים. לדוגמה, שינוי בטמפרטורת המים משפיע על צפיפות המים ועל התנהגות הצוללן.